חדשות היום הזה חזרנו. סמל ראשון יגאל נביפור, זיכרונו לברכה, נרצח בפיגוע התופת בצומת מגידו לפני 16 שנים. לפני כשבועיים, כמה ימים לפני ההזכרה השנתית, קיבלו הוריו שיחת טלפון שבישרה להם שהתפילין של בנם נמצאו בבסיס שבו שירת. צילה ורוני נביפור איתנו, שלום לכם. כן, כן, שמויה, תודה רבה. צילה, אני רוצה שתספרי לנו על שיחת הטלפון הזאת, המאוד מרגשת שקיבלת אחרי 16 שנים. אחרי 16 שנה, אני כל הזמן פגישה עם מפקדים, כל הזמן. יושבים, מדברים על בן שלי, על טקס, על בסי, הכל. פתאום, אני בשביל בעלי קשה רואה אותה, ואנחנו כל הזמן פגישה עם קניה. ישבנו, דיברנו, דיברנו, פתאום אמרו לי את זה שקית בשבילך. אני לא הבנתי, לא שמתי לב. אמרו לי, תפתח, תפתחי. עוד פעם לא פתחתי, אמרו לי, תפתחי. פתחתי, ראיתי תפילי. הראש שלי לא חשב זה של בן שלי. הייתי באלה, סמרמורה. לא שאלתי עם באותו רגע, למה אתם הבאתם? כולם. הייתי באלה. רק בראש שלי, איך אני חוזרת הביתה ומספר לבעלי וילדה. כן. באתי הביתה, אמרתי תשבו. ישבו וסיפרתי. אמרו, מה? שתיים היו באלה. סרסלו בכל החברים שלו. כולם אמרו, כן. הוא של בן מצווה שלו, רק הוא מביא, הוא למד אותנו הכל, הוא שעק לנו, תעשו תפילי, שומרת בשבילכם, הכל. וכולם חברים שלו, מה אמרו לי? זה שקית היה ירוק? עוד יותר הייתי באלה, אותו שקית לקחת ואותו שקית חזרה. רוני, מה אתה יכול לספר לנו על יגאל הבן שלך? יגאל היה בחור נשמה. הוא בחור מצוין, היה בכל בית ישראל. הוא היה בכל בן אדם אחד ואחד. הוא היה בן הבכור, נכון? בן בכור. בן בחור, בחור, בחור יחיד היה. כן. אין לנו עוד משהו, אנחנו שלוש נפשות בבית. הבחור הזה, מה שנהרג, אנחנו כמו הרגו אותנו. ואני, באמת, אני השתגעתי אז ממה שארץ ישראל עושה במדינה הזה, מחבל בא להרוג יהודי ועושים בתוך הארון, נותנים בחזר. למה זה בארון? צריך לשרוף אותם במקום. מה זה זורקים אותם בתוך הארון? ואני רוצה אומר לכם משהו. באותו רגע הביאו לי, הרגשתי רע. אבל אני יודע, בן שלי בשמיים, הוא שומע לאבא שלו. שומר לאחותה, שומר את אמא שלו, ונותנה לנו סימה, כן. הנה, תפתחו דף חדש, יש לכם מזל, יש לכם שמחה. צילה ורוני נביפור, אני רוצה להודות לכם מאוד על השיחה. תודה רבה לכם. תודה, תודה רבה. כן, ותודה מיוחדת גם לנצחי יעקב, כתבת ישראל היום, שסייעה לנו בסיפור הזה.